לצידי הולכת. התברכה בחוכמת חיים רבה, עדינות וגדלות נפש. היום נחתם ספר החיים של יקירתנו. לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט, אמא, מי את כולי עוטפת בחום שלא נגמר, באהבה, בדאגה, אמא, רק תחבקי לי ותראי מי יקרה לי מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי, לעולם, לעולם.